ברוכים הבאים ליערות הכרמל, אחוזת הבריאות והספה היחידה בישראל. בלב חורש טבעי, במרכז שמורת טבע על הר הכרמל, נמצא גן עדן מרהיב ורחב ידיים, רחוק מעמולת העיר. אחוזת יערות הכרמל. 75 דונם של גנים ירוקים מופלאים, אווירה קסומה ורגועה, נטולת זמן וצלצולי טלפונים, רק שקט ושלווה מול נוף עוצר נשימה, המאפשר לכם לקחת פסק זמן מקצב החיים המלחיץ, ובאמת להירגע, להתפנק ולהתחדש. באחוזת הבריאות היוקרתית מתקיים מגוון גדול של סדנאות קבועות ומתחלפות, המחברות בין הגוף והנפש, ביניהם סדנאות צום ומיצים, סדנאות הרזיה, סדנאות בישול, בהם חושף שף האחוזה מסודותיו הקולינריים, הרצאות מרתקות ועוד. למי שמקפיד על פעילות ספורטיבית גם בחופשה, חדר כושר חדיש ומשוכלל, הצופה אל הנוף הנפלא של החורש והים התיכון, ובצמוד לו, חדר פילאטיס מיוחד עם מדריכים אישיים. גולת הכותרת של אחוזת יערות הכרמל הוא הספא אשר מוכר גם כאחד מאתרי הספא הטובים בעולם. הספא משתרע על פני 2,500 מטרים רבועים ומציע למעלה מ-70 סוגים שונים של טיפולים מרגיעים, כולל טיפולים זוגיים לאיזון הגוף והנפש, הפגת מתחים, סילוק רעלים מהגוף, טיפולים קוסמטיים ועיסויים להעצמת האנרגיות האישיות. כל המטפלים מדופלמים ובעלי ניסיון רב. לאחר הטיפולים, פורשים למנוחה בסולריום עם חליטת תה וספר טוב. חלק בלתי נפרד מחוויית ההתחברות לנוף המדהים ולעצמכם, הוא החדר הפרטי שלכם. באחוזת הבריאות והספא יערות הכרמל, 126 חדרים מפוארים וסוויטות מהודרות ומפנקות, המעוצבות בסטנדרט הגבוה ביותר. המוטו של שף האחוזה הוא מטבח גורמה, גם טעים וגם בריא. לאורך כל היום מוגשות ארוחות ברמה קולינרית בינלאומית, עם דגש בריאותי וטעמים מרתקים. להשלמת האווירה והפינוק האולטימטיבי, נהנים משחייה לילית בבריכה הפנימית והמחוממת, אחת משתי בריכות חיצוניות ופנימיות, נרגעים בג'קוזי, או מקבלים טיפול מפנק בחמם הטורקי האותנטי, אשר במתחם הספא. לעת ערב נחים אל מול אח בוער בלובי ספון העץ. אחוזת הבריאות והספא יערות הכרמל, המקום המושלם להירגע, להתפנק, להתחדש. איסוטל, מלון לכל חלום.